שלום לכולם, לי קוראים ליאן, וזה הסרטון הראשון שלי. אז בא לכם ללמוד איך עושים פיל מפלסטלינה? נלמד. לוקחים חצי פלסטלינה, עושים עיגול, שיוצא עיגול כזה. לוקחים עוד כזה, שמים ממנו קטן, כאילו לא קטנצ'יק, הכי קטן, לא קטן פיץ. לוקחים ככה, חצי אחד עושים עיגול, שמים בצד. זה מהשני עושים עיגול, שיוצא ככה, גם זה ככה. אתם לוקחים כזה, עושים ככה, מורחים פה קצת, לוקחים מספריים, מספריים ועושים הופ הופ. לא יצא לי טוב. יותר נכון? די. צריכה עזרה עם תיק? וזה לא עושים, לוקחים מספריים, עושים עיגול קטן, וככה זה יוצא. ככה זה אנגרלילו קטן. לא יצא לי טוב. נעשה מההתחלה. לא יצא טוב. שלא ישאלו שאלות. רוני, בניגוד למה שאתה חושב, לא כולם עומדים ומחכים עכשיו לראות אם חזרנו או לא. אף אחד לא ישאל שאלות, פשוט לאף אחד לא אכפת. סבבה לו? אתה מבקש כל כך יפה. וזה יוצא כאן. הבנתם? שמים את זה פה בצד עם הכל, ואז הייתה צבע פלסטלינה שלקחתם, אתם מכירים, פשוט לוקחים פלסטלינה בצבע אחר, חצי קטן, עושים פה ככה, הבנתם? ככה, שמים בצד. עכשיו לוקחים את הכדור, לא, לוקחים את העיגול הזה, מוחצים
שמים פה. וזה יוצא ככה, כמו פיתה. הבנתם? אם בא לכם תצפו בסרטון הבא, שאני מלמדת איך להכין חזיר. גם זה יוצא ככה פיתה. קחים את זה. זה לא יצא לי כל כך טוב. קחים את זה. מקפלים את זה אם רוצים. ככה. קרים פה. מדביקים. ככה. ככה. עשיתי את זה קצת יותר קצר. יוצא ככה. אז אתם חייבים ירוק קטנצ'יק כזה. הבנתם? תחזרו כאן. שים כדור כזה קטנצ'יק כזה. נקים שני חצאים. שים ככה פיצקי כדור. מדביקים. גם מהשני עושים. מזה עושים גם. ככה. רואות. למה רק רואים ורואות? רואים ורואות. נפל האף. מחקו. גם אני מקרת סרט. טוב. אל תדאגו. נפל לי האף. כדאי לכם לקחת מספריים כאלה, הם הכי טובות לזה. הבנתם? אבל לגבי המסיבה אני רואים?
זה הראשון. זהו. אנחנו, ונתראה בסרטון הבא שאני אעשה. ביי יוש.